אהלן חברים, מה שלומכם? כאן רון חיים מהמרכז לאימון זוגי. בווידאו שעבר דיברנו על 6 הצרכים האנושיים, על להבין את בן הזוג שלנו, הבנה כנה ועמוקה שבאה מהלב, ועל לשים את הרגשות של בני הזוג שלנו במקום הראשון. היום אני רוצה לדבר איתכם על השלב הבא, שזה למעשה לתת לבני הזוג שלכם את מה שהם באמת צריכים. למה בדיוק הכוונה? אם אתם זוכרים בווידאו הקודם, דיברנו על 6 הצרכים האנושיים וקישרנו את זה שכל התנהגות של בן אדם למעשה קשורה בצורה כזו או אחרת לאחד מ6 הצרכים או יותר. כל דבר שאנחנו עושים בא לספק את אחד מ6 הצרכים האלה, אבל מה שכן, לכל אחד מאיתנו יש חוקים שהם שונים מאדם לאדם, בניגוד לאותם 6 צרכים שהם זהים לכולם. אז אותם חוקים הם יכולים להיות שונים אצל כל אחד, שזה אומר למשל, בשביל שאני ארגיש שאני אהוב או שאני אוהב, צריך לקרות 1, 2 או X דברים מסוימים. לכל אחד יש חוקים כאלה שהוא אומר, אני מרגיש אהבה אם, או אני מרגיש שאוהבים אותי כשמשהו קורה. למעשה, ברגע שאתם יודעים להבין שכל דבר שכל בן אדם עושה קשור ל6 הצרכים, ואתם יודעים לזהות מהם אותם חוקים שיש לבני הזוג שלכם לגבי אותם דברים שהם צריכים, לגבי אותם 6 צרכים, אתם יכולים באמת לספק להם את מה שהם צריכים בצורה כזאת שהם ירגישו את אותם 6 צרכים. וזה ההבדל המשמעותי שאנחנו חייבים להבין אותו. אני מכיר זוגות שאומרים, נתתי לבת הזוג שלי את כל מה שאפשר לתת לה, או נתתי לבן הזוג שלי את כל מה שאני יכולה לתת לו. ובכן, אולי נתתם להם את כל מה שאתם יכולים, אבל לא נתתם להם את מה שהם באמת צריכים. תשימו לב שאם אתם יודעים לתת להם בדיוק לפי החוקים שלהם, של מה זה לקבל ואיך הם מרגישים את זה, הם ירגישו שאתם נותנים, ואז הם יפתחו אליכם ויתנו לכם אהבה. אז זה השלב הראשון שאנחנו מדברים עליו היום. דבר נוסף שאני רוצה לדבר איתכם עליו, הוא שתשימו לב שיש 3 סוגי אנשים. יש אנשים שהם ויזואליים, כלומר שהם מרגישים או חשים דברים על פי חוש הראייה שלהם, כלומר הם צריכים שתראו להם למשל שאתם אוהבים אותם. יש אנשים שהם יותר אודיטוריים, שזה אומר שהם צריכים שתגידו להם והם צריכים לשמוע שאוהבים אותם. אתם צריכים שתגידו להם שאתם אוהבים אותם כל הזמן, או צריכים שתגידו להם כמה הם יפים או כמה הם טובים. ויש אנשים שהם קינסתטיים. קינסתטיים זה אומר אנשים שצריכים להרגיש שאוהבים אותם. כמו הם צריכים שיחבקו אותם, הם צריכים שיראו להם את זה בצורה של נתינה של דברים, שיתנו להם מתנות, הם צריכים שיעשו להם למשל מסאז' או שיעשו להם כל מיני מחוות שהם מרגישים שעושים את זה בשבילם, וככה הם מתחברים לעצמם ומרגישים שהם מקבלים אהבה או נותנים אהבה בצורה הזאת. אלה, אם תדעו להבחין למעשה בבני הזוג שלכם, איזה סוג של אנשים הם, או מה אחד מה3 שיותר שולט, כי לכולם יש קומבינציה של הכל, אבל אם תצליחו להבחן מה שולט, יהיה לכם הרבה יותר קל להבחן מה החוקים שלהם, ולתת להם את מה שהם צריכים, ולתת להם להרגיש את אותם 6 צרכים בדיוק לפי הצרכים שלהם. אני רוצה שתזכרו משהו. תזכרו שאתם מרגישים אהבה כשאתם נותנים אהבה. ואם למעשה אתם מפוקסים בעצמכם, או במה שאתם לא מקבלים, אתם לא יכולים לשים את בן הזוג שלכם במקום הראשון ואת הרגשות שלו במקום הראשון, כמו שדיברנו בווידאו הקודם. ואז למעשה אתם לא יכולים להגיע לשלב הזה של לתת להם מה שהם צריכים, כי אם הם לא מרגישים במקום הראשון, הם כבר לא מרגישים את זה. אז זה השלב הזה. השלב הבא שזה מוביל אותנו, זה לשלב שבו יש חוק מספר 2 שאומר, תאהבו את בני הזוג שלכם לא משנה מה. למה אני מתכוון? תאהבו אותם תמיד, דרך הכאב, דרך השמחה, דרך הפחד. גם אם כרגע אפילו לא מגיע להם שאוהבו אותם כי הם התנהגו רע, תאהבו אותם גם ברגע הזה. אם אתם תעשו את זה, הם ירגישו את האהבה שלכם כל כך חזק שזה יבנה את זה לאורך זמן, והם ירגישו כל הזמן מחוברים אליכם. כי לאהוב בן אדם, כשהוא יודע שלא מגיע לו שיאהבו אותו, עושה אפקט מאוד חזק אצלו אחר כך כשהוא יוצא מאותו סטייט או מצב שהוא נמצא באותו רגע. אז תזכרו, אהבה חודרת הכל. אל תמנעו מבני הזוג שלכם את האהבה שלכם. מה שגורם לכם כשאתם גם מונים אהבה, זה שאתם לא מרגישים אהבה. כי כשאתם לוקחים צעד אחורה ועוצרים את האהבה שלכם, את הנתינה שלכם לבן הזוג שלכם, אתם למעשה מונים מעצמכם להרגיש אהבה. תזכרו או תסתכלו אחורה ותראו כל פעם שעצרתם את האהבה שלכם, הרגשתם הכי לא טוב. וכל פעם שנתתם אהבה למרות הכל, או שהיה לכם רגש של חמלה לבן הזוג שלכם כשאתם יודעים שמשהו קרה וזה לא היה אישי, הרגשתם יותר אהבה.
תזכרו שתמיד בן אדם עושה משהו בשביל לספק את אותם 6 צרכים. ואם הוא מתנהג לו יפה, סימן שאחד מהם חסר להם. וזה אולי גם סימן שאתם לא נתתם להם איך שהם צריכים. אז תבדקו גם את עצמכם. אם תעשו את זה, הזוגיות שלכם תעלה עוד רמה אחת למעלה. דבר אחרון שאני רוצה להגיד לכם היום, תזכרו דבר אחד. אתם יכולים להיות או צודקים או להיות מאוהבים. זה לא הולך ביחד. כשאתם מאוהבים לא אכפת לכם אם אתם צודקים או לא. כשהייתם מאוהבים בהתחלה, כשרק הכרתם, לא היה אכפת לכם מה קורה. לא היה אכפת לכם אם משהו לא טוב קרה. כי אתם כל כך אוהבים, אז אתם פשוט דילגתם על זה. וברגע שנתתם את האהבה הזאת, זה פשוט נשכח. והרגשתם את האהבה והכל חזר לסדר היום. איפה שתשימו את הפוקוס שלכם, זה מה שתרגישו. אם תשימו את הפוקוס שלכם במה שלא קיבלתם או במה שלא בסדר, אתם תרגישו ככה. אם תשימו את הפוקוס שלכם בכמה אתם אוהבים את בן הזוג שלכם, בכמה אתם רוצים להעניק לו את מה שהוא צריך, זה מה שאתם תרגישו. ולא יעבור הרבה זמן עד שבן הזוג יחזיר לכם באותו מטבע. אז אני מקווה שמה שהראיתי לכם היום עוזר לכם. תיקחו את זה, תממשו את זה ביומיים הקרובים גם כן. ובעוד יומיים אנחנו נתראה ואני אשלח לכם את הוידאו הבא. אבל עד אז אני רוצה שתתמקדו בזה ותעשו את מה שדיברנו עליו היום, כדי שזה ייכנס לכם לגוף ותרגישו איך לעשות את זה וזה יהפוך להיות הרגל. ברגע שזה יהיה הרגל, הזוגיות שלכם לעולם לא תהיה יותר אותו דבר. כמו שאמרתי לכם בוידאו שעבר, אם אתם מרגישים שאתם לא מסוגלים לעשות את זה לבד או שזה קשה לכם, או שאתם צריכים עזרה או רוצים עזרה, תרגישו חופשי להתקשר אליי למספר הטלפון שיופיע כאן, או להיכנס אלינו לאתר וליצור איתי קשר דרך שם, ואני אשמח לדבר איתכם ולעזור לכם. אז בינתיים תעשו את מה שהראיתי לכם היום, ונתראה בוידאו הבא בעוד יומיים. להתראות.